חסרונות, זאת אומרת, כי אם הוא עושה משהו, יש סיבה. כי הוא צריך למלא לו את הסיבה בדרך אחרת, וליצור לו דחף לעשות את הדבר אחר, אבל הוא עושה את הדבר אחר. אתה מבין את הכוונה? מה הבנת? אם בן אדם אין לו סיבה בעצם לעשות את הדבר הזה, או שכאילו אתה יכול לגרום לו לראות את הסיבות למה כן לעשות את השינוי הזה, אז הוא יראה את בעצם, אז... ומה אתה פספסת? מתוך מה שאני הסברתי, נסברתי הסבר, אתה חלק מסוים של ההסבר חזרת אחריו, וחלק אתה פספסת, את החלק החשוב יותר. לא יודע, חשוב יותר, את החלק הקריטי. אתה... של להבין למה. בדיוק, את זה פספסת. אתה עברת לי, טוב, איך אני גורם לו לעשות? אני אראה לו את היתרונות, אבל אתה מפספס את המהות של הדבר. למה כרגע הוא עושה ככה? אתה מבין את הכוונה? אתה נגיד דוגמה, נגיד שיש מישהו בלי מצב רוח, ואתה רוצה שיהיה לו מצב רוח. איך אני משמח אותו? שלב ראשון בוא תבין למה אין לו מצב רוח. יכול להיות שלך יותר קשה להבין, לחקור למה הוא ככה, אתה גם צריך להבין למה הוא ככה, גם לתת לו פתרון, ורק אחר כך, אתה יודע, נדחוף אותו למקום אחר. כי בלי זה, אתה פשוט עושה חצי עבודה, זה כמו כאילו אתה מסגיד, מנסה למשוך משהו ואתה לא מצליח. אתה לא בודק, אולי זה קשור בכלל לעץ. אתה מבין את הכוונה? אז הוא יחרגע, תבדוק, תראה למה זה ככה כרגע. מה אתה מבין? אתה מבין את הכוונה? תסביר את זה פה בשפה שלך. שלפני שאני בא לבן אדם ומנסה לגרום לו להשתנות או לשנות איזה משהו, צריך להבין למה הוא נמצא במצב שהוא נמצא בו כרגע. במצב שאני רוצה לשנות. יפה. עכשיו, הבנו? כשהוא התחיל איך לגרום למישהו, תשובה, קודם כל בוא תבין אותו. קודם כל בוא תבין למה הוא כרגע ככה, אחר כך תשאל איך לגרום לשנות אותו. לדוגמה, היא נגיד שואלת, איך אני יכולה לגרום לעצמי לעשות משהו עם תשובה? קודם בואי תביני למה כרגע את עושה את הדבר. אוקיי? כי אם לא, אתה פשוט, זה כמו אתה מחובר, אתה קשור בזיקים ואתה מנסה לברוח. רגע, אתה חפש, תראה אולי אתה בכלל קשור. אבל זה מצוין, זה מצוין בעצם. מה האמת? מה האמת? שאם אתה תפעיל מספיק כוח, לא משנה למה זה קשור, זה עוף החוצה. אבל מצד שני, מאוד יכול להיות שאם לא תבדוק למה זה קשור, שתפעיל מספיק כוח, זה עוף עליך. במצב האידיאלי, בכלים אתה רוצה לעבוד לפי ספר, תבדוק למה זה קשור, תבדוק מאיפה אתה מביא מנוף שזה, ואז תעשה, תן לך לעבוד מסודר. אם לא, אתה פתח לצרות. הלאה, תמשיך. אני שאלה, אוקיי, אז מאיך שאני מכיר את הבן אדם הזה, אז ההנחה שלי, ואני לא יודע, אני צריך לברר את זה כמו שאתה אומר, אבל נניח שהבן אדם לא פתוח לתחומים מסוימים, או לא ניסה להעמיק, כמו שאנשים פה, נגיד, אנשים שבאים לפה למשל, זה אנשים שהם עמוקים, בעיניי. בעיניי זה אנשים שהם... רוצים לברר דברים בעצמם, לגבי החיים. והבן אדם הזה, בעיניי, הוא בן אדם מאוד חכם, מאוד עם יכולת תפיסה כאילו, בריאה. תשובה. לא. בוא ניקח דוגמה ספציפית, נגיד שיש מישהו שאתה רוצה לגרום לו להתחיל לחקור את הדברים שפה, והם לא מעניינים אותו. נגיד. נגיד שיש בן אדם, נגיד שעכשיו שמעת פה איזה הרצאה משהו, ואתה רוצה לעניין בנושא הזה בן אדם אחר. זאת אומרת, איך אני גורם לו להתעניין? קודם כל אתה מספר לו על זה, ואז זה לא מעניין אותו. עכשיו, איך אתה גורם להתעניין? הדבר ראשון, תבדוק למה זה לא מעניין אותו. זאת אומרת, הבן אדם יש לו את היכולת, אבל הוא לא מתעניין בנושא מסוים. בוא תבדוק למה הוא לא מתעניין בזה. אתה רוצה לתת דוגמה? לא, זה, אתה רוצה לתת, כאילו, לתת דוגמה נגיד? תגיד מישהו שלא מתעניין בפוליטיקה, אתה רוצה שתעניין בפוליטיקה נגיד? נגיד שיש מישהו שלא מתעניין בפוליטיקה, כל פעם שאתה בא לדבר איתו על פוליטיקה, אומר לך, זה לא מעניין אותי. דוגמה. אוקיי, ואתה אומר, לא, אבל אני רוצה לדבר איתו פוליטיקה. איך, מה עושים? הדבר ראשון, אתה צריך לשאול את עצמך, למה אני חושב שהוא לא מתעניין בפוליטיקה? מאוד יכול להיות שפוליטיקה מכניסה אותו לחוויה של קונפליקט פנימי, ואז הוא לא רוצה להיכנס לפוליטיקה, כי הוא נגיד מזדהה יותר מדי עם הצדדים. אם הוא נכנס לפוליטיקה, הוא חווה סוג של מערבולת רגשית, הוא מעדיף לו להיכנס לזה, כי זה מכניס אותו ללחץ. סתם, נותן סתם, דוגמה. ואז מה שאתה אומר, אוקיי, כדי לגרום לו לדבר על... כדי לגרום לו להיות מסוגל לדעת פוליטיקה, מה שצריך לעשות זה
קודם כל לדוגמה, אני אגרום לו לא להזדהות יותר מדי עם דברים. להיות מסוגל לדבר על משהו בלי להזדהות עם זה. אם דוגמה נגיד, יש בן אדם שכשהוא מציג דעה, הוא ישר נכנס לנעליים, ואז הוא כאילו לא רוצה אחר כך להציג את הדעה הפוכה, כי זה עושה לו כאב ראש. אז נגיד, אז אתה אומר, רגע, בוא נראה. אם נגיד הבעיה נובעת שבן אדם לא רוצה לדבר על פוליטיקה כי הוא מזדהה יותר מדי, איך אפשר לגרום לו לא להזדהות? לדוגמה, אוקיי? עכשיו, או נגיד, או עוד זווית, איך אפשר לגרום לבן אדם שגם שהוא מזדהה, שהוא יצליח להכיל קונפליקטים. אם בן אדם נגיד מתייחס לכם יותר מדי ברצינות, יכול להיות שהוא באמת מסוים לא רוצה לדבר על פוליטיקה. זה מלחיץ אותו, הוא אומר, לא, לא רוצה לדעת על זה, לא זה. אבל אם הוא חושב שהחיים זה משחק נגיד, אז הוא אומר, יש פה עוד משחק, בוא נראה כמו אנשים משחקים ששמש, בוא נראה מה הם רבים בפוליטיקה. לדוגמה, אתה מבין? עכשיו, יכול להיות דוגמה נוספת, למה נגיד בן אדם, אז קודם כל אתה צריך לנטרל את הסיבה שבגלל הוא לא רוצה. עכשיו, מה האמת? שאם אתה תביא לבן אדם סיבה מאוד טובה למה כן לרצות, הוא ידבר איתך על פוליטיקה למרות שהוא לא רוצה. זאת אומרת, אם נגיד, תגיד לו, אם עכשיו תדבר עם אישה על פוליטיקה, תקח $1,000,000, נגיד. זו איתך, אין בעיה, אני אדבר איתך. עוד פעם, השאלה היא יתרונות מול חסרונות. השאלה בן אדם בודק איפה הוא חושב שיגרם לו יותר נזק ויהיה לו יותר תועלת. יש מהם שאומר, תראה, אם אני אדבר על פוליטיקה, תן לי תועלת מסוימת ויהיה לי נזק מסוים. ואם אני לא אדבר על פוליטיקה, תן לי תועלת מסוימת ונזק מסוים. איפה התועלת יותר גדולה מהנזק? עכשיו, אם נגיד לדוגמה, נגיד, תאמר למישהו, תקשיב, אם אתה לא מדבר איתך על הפוליטיקה הזאת, לא מדבר איתך יותר לעולם. יכול להיות שהוא יפחד מהנזק שיגרם לו, והוא ידבר איתך בלי שפתחת את הבעיה שלמה הוא לא מדבר. אבל אם אתה רוצה פתרון יציב לאורך זמן, אז כן, תמיד את הכוונה. אני רוצה לפתור את זה באופן זה. עכשיו, איזו עוד סיבה יכולה להיות, נגיד, למה בן אדם לא ידבר איתך על פוליטיקה? יכול להיות, נגיד, שהוא לא מייחס איזה חשיבות וזה משעמם אותו. לדוגמה. אני לא יכול לשאול את הבן אדם, למה אתה לא מתעניין בתחום הזה, ולמה אתה מתעניין בתחום הזה? כי זה יעלים אותו. אז אני אדע לך, אני אדע לך, נגיד שבן אדם, לא, קודם כל, תראה, צריך לדוגמה, בדרך כלל, כשמישהו לא רוצה לדבר על משהו, הרבה פעמים הוא יהיה מוכן לדבר על למה הוא לא רוצה לדבר על זה. זאת אומרת, מישהו, מה אתה חושב על שאלה פוליטית? הוא אומר לך, לא מעניין אותי. עכשיו, אז יש מצב שאתה אומר לו, לא, אבל זה כן מעניין אותי, ואז אתה חסת לו קונפליקט, ואז אתה אומר לו, למה זה לא מעניין אותך? או, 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 האם היה יכול להיות משהו בזה שהיה מעניין אותך? או אף פעם לא התעניינת בזה? או אתה חושב שאולי כן תתעניין בזה? כרגע זה לא מעניין אותך, תמיד זה לא מעניין אותך. כאילו אתה מעביר את הפוקוס, במקום לדבר על מה שרצית, אתה מדבר על העניין שלו בדבר. ואתה גם עליו. דוגמה, נגיד, אתה מדבר עם מישהו על פוליטיקה, אתה בא לדבר עם מישהו, ואז יש מצב שאומר לך, זה לא מעניין אותי. יש מצב שאומר לך, אני לא רוצה לדבר על זה, זה שונה. יש מצב שאומר לך, אין לי כרגע זמן לדבר על זה. יש מצב שאומר, תקשיב, יש לי דברים יותר חשובים. קודם כל, אתה יכול גם לפי התשובה, לדבר מה, שהוא לא רוצה לדבר על זה, שהוא מעדיף לדבר על זה, שיש לו דברים יותר חשובים, שזה בזבוז זמן בעיניו, שזה לא מעניין. אתה יכול לפי זה, ואז, לא משנה איזה תשובה הוא נותן, אתה יכול לדבר איתו על התשובה שהוא נתן. נגיד שאתה אומר למישהי, בוא איתי לפה ולפה, אומר לך לא רוצה, נגיד. אז אתה יכול להגיד, אוקיי, בוא נגיד לה עוד פעם בואי, ואתה יכול להגיד, בוא נדבר איתה על למה את לא רוצה, או מה את כן רוצה. עכשיו, איזה עוד סיבה נגיד יכולה להיות, נגיד שבן אדם נגיד לא ייתן בפוליטיקה, אבל בוא נגיד שזה לא יהיה חשוב בעיניו. בוא נגיד שהוא מפחד, אני אתן עוד דוגמה, יכול להיות נגיד מהם שאין לו ידע, הוא מפחד לדבר על פוליטיקה, כי הוא מפחד להגיע למצב שיתגלה שאין לו ידע. איך פותרים את זה נגיד, איך פותרים את זה? צריך להסביר לבן אדם שבפוליטיקה זה לא בהכרח משנה הידע, זה משנה הראייה העמוקה. וזה לא משנה הידע, כי הידע כל הזמן משתנה. בפוליטיקה הידע כל הזמן משתנה. אתה לא בהכרח צריך הרבה ידע כדי לדבר על פוליטיקה. לדוגמה, תמיד כאילו מוצאים, למה הוא לא רוצה לדבר? או לדוגמה, זה לא מושא לו לדעת. או לדוגמה, אם לא תלמד איך תדע. אני אומר, כל מיני כאלה. כן, אבל הרי יש אנשים ש... נגיד, אני למשל, לפני 6-7 שנים, אז בכלל, דברים כאלה לא חשבתי אפילו ללכת או לחפש באינטרנט מידע או בכלל, נגיד, לקרוא ספרים למשל. לא הייתי קורא ספרים בכלל. ואז בשלב מסוים, כאילו, אתה יודע, פתאום זה נפתח לי זה. עשיתי להתעניין בהמון תחומים. בכל מיני דברים. ויש אנשים שנשארים ככה כל החיים שלהם. נכון, למה? לדוגמה, למה? כי יש אנשים שחושבים שהחיים שלהם יהיו יותר קלים אם הם לא יתעניינו בכלום. לדוגמה, יכול להיות איזה דבר.
שזה לא מספק אותך התשובה, כי אתה רוצה לדעת איך לשנות את זה, נכון? כן. אז בוא תחזור עוד פעם. תן דוגמה. אתה רוצה, תיתן דוגמה יותר, נגיד בן אדם, איך לגרום למישהו, מה? להיות יותר רוחני, לא יודע שאתה... תסביר את השאלה. סתם דוגמה לגרום לבן אדם להתעניין במפגשים כאלה, או בהרצאות שלך, או בדברים מהסוג הזה, דברים יותר כאילו פילוסופיים. אתה מופשטי במרכאות? כן. אתה קודם כל... זה גם מחדד את החשיבה לדעתי. גם וגם. יכול להיות שאם לא הייתה לך חשיבה מחודדת, גם לא היית מבין מלך התחיל למה... מה אכפת לך למה הוא רוצה את זה? הוא רוצה את זה, עכשיו לא עברנו נושא. בוא לא נעבור נושא. למה אתה רוצה את זה, זה לא משנה. בסדר? אוקיי. אין הבדל בין זה. לא משנה, כי ככה הוא רוצה כרגע. בוא נלך למה שהוא רוצה, לא למה אתה רוצה. תסתכל. אתה חושב שאני מבין למה אתה משואל? אני מבין. כן, אני מבין. אה? בוא נסגר מבין. אוקיי, הוא מבין הכל, הוא מאוד חכם. תסתכל, תראה. תקשיב, אני אתן לך דוגמה. נגיד, שאתה רוצה נגיד לגרום למישהו להתעניין במה שמדברים פה. נניח, אוקיי? איך אתה יכול לעשות את זה? אתה יכול להגיד לו מה מעניין אותך. להגיד לו, מדברים על זה פה, בדוגמה. מה כן בא לך לדבר? דוגמה, נגיד שאתה אומר למישהו, בוא איתי למפגש אצל אליעד, נגיד. אז הוא אומר לך, טוב, לא מעניין אותי הדברים האלה. אתה אומר לו, תגידי, לאיפה כן אמר לך שאני אלך ביחד? אומר לך, עכשיו, יש מצב שהוא איתך, בא לי ללכת איתך לראות סרט, נניח. יש מצב שאתה, שזה יותר קשה, ויש מצב שאומר לך, לא, בא לי ללכת למפגש שמדבר בנושא X. לא, רגע, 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 תקשיב, תקשיב, בוא תנסה, בוא תראה. עכשיו, עוד פעם, כל השאלה גם מה הוא עונה לך, עוד פעם, אני עכשיו מנסה להגיד לך כיוון אחר. הכיוון הוא, תנסה לבדוק מה מעניין את הבן אדם, ותנסה לחבר לו את מה שאתה רוצה למה שמעניין אותו. כאילו, תגיד לו מה המטרות שלך, מה אתה רוצה. אתה רוצה להצליח יותר בעבודה? הסבירו לך פה איך להצליח בעבודה. מה אתה רוצה? להצליח יותר בזוגיות? הסבירו לך להצליח בזוגיות. לדוגמה, אתה מחבר את האינטרס שלו, עכשיו, זה מהצד שהולך לגרום לו לבוא. אבל אתה יכול לשאול למה מלך התחילה הוא לא רוצה לבוא. ואתה אומר לו, תראו לו, למה אתה לא רוצה? נגיד עוד פעם, זה גם תלוי מאורנה, נגיד לך לא רוצה. למה אתה לא רוצה? ולמה אתה אומר, דרך אגב, גם פה שימו לב לסוג של מניפולציה. רגע שאתה אומר למישהו, בוא איתי, אומר לך לא רוצה. אז אתה יכול לשאול אותו למה אתה לא רוצה, ואתה יכול לשאול אותו למה אתה אומר שאתה לא רוצה. אז אתה מבדל. אם אתה אומר לו למה אתה לא רוצה, כאילו הסכמת איתו שהוא לא רוצה, שאתה רק שואל למה. אם אתה אומר לו למה אתה אומר שאתה לא רוצה, בעצם דחפת לו, אתה אומר שאתה לא רוצה, יכול להיות שאתה כן רוצה. זה דבר רק ל... ויכול להיות עוד טריק יותר מתוחכם, יש למה אתה אומר שאתה לא רוצה, יש למה אמרת שאתה לא רוצה. למה אתה אומר שאתה לא רוצה, אני אומר שאני לא רוצה. יש למה אתה לא רוצה, ואז הוא חושב אני לא רוצה. יש למה אתה אומר שאתה לא רוצה, אני אומר שאני לא רוצה, אבל אני כן רוצה. יש למה אמרת שאתה לא רוצה, אמרתי שאני לא רוצה, אבל אתה יודע, אני בכלל אומר שאני כן רוצה. אוקיי, ואז אתה אומר לבן אדם, למה אמרת שאתה לא רוצה? או אם אתה רוצה, אתה יותר מתוחכם, אתה יכול להגיד, למה אמרת שאתה מעדיף שלא? אם כי הולכת על יותר עדין, אוקיי? ואז נגיד, איזה תשובות אתה יכול להיות שתקבל? אוקיי, אוקיי, כשמישהו אומר זה לא מעניין אותי, אתה שואל אותו, האם אתה יודע על מה מדובר וזה לא מעניין אותך? אתה מבין את הכוונה? תקשיב, תגיד לא להיכנס לשם. כן, זה שם. כן, לבול. אוקיי, אתה הבנת מה אמרתי? נגיד שמישהו אומר לך, זה לא מעניין אותי. עכשיו, קודם כל אתה צריך לבדוק, האם אתה חושב שהוא יודע מה הדבר וזה לא מעניין אותו, או שהוא פשוט לא רוצה להתעניין בזה. או שאולי התפיסה שלו שגויה לגבי הדבר. אתה מבין את הכוונה? מה אתה מבין? לא, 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 לא. אולי, אלף מחשבות, כאילו... אלף? בבת אחת כזה. זה מדיטציה, חושבים. עוד פעם, נגיד שמישהו בך לא מעניין אותי לבוא.
אתה אומר לו, אתה יודע בכלל על מה מדובר שזה לא מעניין אותך? מה אתה חושב שתהיה תשובה לשאלה כזאת? מה אתה חושב שתהיה תשובה לשאלה כזאת? אתה הבנת את השאלה, שמישהו אומר לך, זה לא מעניין אותי. בוא איתי לסרט, לא מעניין אותי. בוא איתי למסעדה, לא אוהב. אתה מכיר, אתה יודע שאתה לא אוהב, או שאתה אפילו לא מכיר. אני חושב שאני מכיר, אני מבין על מה אתה מדבר, אבל אני לא את הסגנון הזה. אוקיי, אז איך מתקדמים? מה אתה מכיר, מה אתה... אתה שואל, מה אתה מכיר, מה אתה יודע על הדבר? נגיד שאתה אומר למישהו, בוא איתה למפגש, נגיד. אז הוא אומר לך, לא, לא רוצה לבוא. למה אתה לא רוצה לבוא? לא מעניין אותי. אז אתה אומר לו, אתה מכיר בכלל? אתה יודע בכלל מה מדובר שם? כן, אני יודע מה מדובר, ולא מתחבר לסגנון הזה. אז מה עושים? קודם כל עושים אימות של הנתונים. מה אתה יודע, מה ידוע לך, מה אתה יודע? מה אתה יודע, מה אתה יודע שעושים שם? כאילו, מה אתה מכיר? אמרת שאתה מכיר, מה אתה מכיר? ויכול להיות שמישהו יגיד לך, שתשאל אותו מה אתה מכיר, יכול להיות שהוא ישתף פעולה ויגיד לך מה הוא מכיר. ויכול להיות שהוא יגיד לך, עזוב אותי, לא רוצה לדבר על זה וזה. ואז זה גם אומר שיש פה משהו יותר גרוע. השאלה היא, למה הוא לא רוצה לדבר על זה? למה הוא לא רוצה לספר מה הוא מכיר? יכול להיות שבכלל הוא לא רוצה לבוא לפה בסיבה אחת, אבל לא נגמר לחשוף לך את הסיבה, אז הוא אומר לך, אני לא מעניין אותי הנושאים. תגיד את הכוונה, כי אם הוא לא מוכן לדבר על מה הוא יודע ולמה זה לא מעניין אותו, או למה הוא לא אוהב את הגישה הזאת, זאת אומרת שהוא בעצם מנסה להסתיר, או שהוא לא שלם עם מה שהוא אמר, אני מכיר וזה לא מעניין אותי, או שהוא שלם עם זה, אבל הוא פשוט לא רוצה להיכנס פנימה, כי הוא מפחד להגיע לכיוון אחר, שהוא מנסה להסתיר אותו. לפעמים יכול להיות בינם להגיד שלא רוצה ללמוד משהו, כי הוא מפחד שדברו על נושא שהוא לא רוצה להיכנס אליו, כי זה סלו, כי הוא חושב שזה סלו רע. אוקיי? ואז הוא לא נעים להגיד לך את זה, אז הוא אומר לך, לא, תראה, זה לא מעניין אותי, משהו כזה. מה אתה אומר, מה אתה מבין? שאני יכול להקשיב. צריך להגיד לו למה זה לא מעניין אותו. ותלמוד בתשובה, כי הוא לא מתחבר לסגנון. אתה צריך להגיד לו מה הכוונה שאתה לא מתחבר לסגנון. אתה יכול גם להסתכל על המהות של הדבר. מה, אתה לא מתחבר לבן אדם? אתה לא מתחבר לנושאים, אתה לא מתחבר לפרט. עם שאלות ועוד שאלות, אז בן אדם כאילו יגיד לך, די, עצבן. כן. אוקיי, קודם כל, יש בן אדם שיכול להגיד לך לא רוצה לבוא, וגם לא להגיד לך למה. זה אמת, אמת. יכול להיות בן אדם שיגיד לך לא רוצה לבוא, ולא להגיד לך למה. אוקיי, אבל אם אתה בתקשורת עם הבן אדם, אז אמור להיות יכולת לדבר על הנושא. עכשיו, אם אתה תבוא לבן אדם, אני רוצה לדבר איתך על הנושא, והוא יחשוב שאתה מנסה לשכנע אותו, זה גם יהיה קשה. לכן אתה אומר, אני לא מנסה לשכנע, אני רק רוצה להבין את הדבר בשבילי, כדי שאני אפסיק לנסות לשכנע, לכן אני רוצה להבין. תבין את הכוונה? אני לא מנסה לשכנע, אני מנסה להבין. ומה האמת? שזאת באמת האמת, אתה רוצה להבין. אני רוצה להבין, לא רוצה לשכנע, כי הוא רוצה להבין. עכשיו, אם מישהו אומר לך, נגיד, תפסיק, לא רוצה לדבר על זה, נניח, שאלה היא למה את זה הוא אמר. יכול להיות שהוא אמר את זה, כי הוא הרגיש שאתה מנסה לכפות דעתך עליו. אם הוא היה מרגיש, אתה מנסה להבין אותו כדי לעזור לו להתחפר בעמדה שלו, יכול להיות שהיה לו אינטרס לדבר איתך. אבל אם הוא מרגיש שאתה כאילו מדבר איתו בקטע של אל בבית המוח תבוא, אז הוא מרגיש לא בנוח, הוא אומר לך תפסיק כדי להגן על העמדה של עצמו. עכשיו, אני אגיד שמישהו אומר לך, זה לא מעניין אותי, דוגמה, אז אתה אומר לו, אז אתה יכול עוד פעם להתחיל לבודד את זה. האם אתה שמעת משהו שלא עניין אותך? האם תמיד זה לא מעניין אותך? האם צורת החשיבה לא מעניינת אותך? האם הבן אדם לא מעניין אותך? האם הנושאים האלה מעניינים אותך ממישהו אחר? האם הנושאים עצמם לא מעניינים אותך? האם יש דרך שזה כן מעניין אותך? זה בשביל לברר את שורש ההתנגדות. עכשיו, וכל פעם שבן אדם אומר לך לא רוצה, אז במקום למשוך אותו למה שהוא לא רוצה, תמשוך אותו למה שהוא כן מוכן. נגיד, הוא אומר לך, לא רוצה? למה אתה כאילו... אני הבנתי שאתה לא רוצה, אבל בוא ננסה להבין, אני רוצה להבין כאילו מה עומד מאחורי הלא רוצה הזה. מה אתה מבין? צריך להבין, כאילו להקשיב לבן אדם, ולנסות להבין, כאילו
כאילו את המהות, למה אני לא רוצה נגיד לבוא למפגש, זאת אומרת, או משהו כזה. אם זה בגלל דברים כאילו טכניים נגיד, שנגיד מי שמעביר את ההרצאה, או שיש איזה משהו, כאילו, נגיד, לא יודע, הנושא הזה ספציפי, נגיד, כאילו, לא מעניין אותו, אז כאילו להבין עם הסגנון הזה של המפגשים, למשל, לא מעניין אותו, ואז נגיד, אם אני שואל, למה הוא לא מתחבר לסגנון? או לאיזה סגנון אתה מתחבר יותר, בדיוק, או לדוגמה אתה עושה את זה אחרת. נגיד שמישהו אומר לך, לא רוצה, אבל למה לא מתחבר לסגנון? אז במקום לשאול אותו ישירות, למה אתה לא מתחבר לסגנון? אתה שואל שאלה עקיפה. איזה סגנון? אתה שואל שאלה עקיפה, אתה אומר, אני אשמח להכיר את הסגנונות שמעניינים אותך. אז דרך זה אתה בעצם מנסה להבין, עכשיו, ותוך כדי שהוא מדבר איתך, אתה אומר, רגע, מה אני יודע על הסגנון של המפגש? האם אני חושב שזה תואם את מה שהוא אומר? אולי בכלל לא להבין מה מדובר. או איזה סגנונות כן מעניינים אותך, או איזה הרצאות כן מעניינות אותך, או איזה דו-שיח כן מעניין אותך. תראה, אני אגיד לך עוד דבר. יש אנשים שהם לפעמים מעדיפים, נגיד, לא להגיע למפגש, נגיד לדוגמה, כי הם מפחדים מבית מסוים בצורת חשיבה שיכולה להציף להם דברים החוצה, נגיד. הם יודעים שאם הם חשובים בצורה מסוימת, זה יגרום להם להצפה רגשית או משהו כזה. הם כאילו מעטיפים כמו להתחבא בבית. תבין, עכשיו, אם אתה כן רוצה להביא בן אדם כזה לפה, אז אתה יכול גם כן לעשות לו נגיד במדורג. תבין, תתחיל לדבר איתו, כאילו, לא לפחד מלהביע רגשות, או כאילו הדרך לפתור בוטים באמצעות חקירה, כאילו כל מיני שכלים שהם תומכים את המהלך שלו, כי בוא נחקור ונלמד ונבין. קיבלת התשובה? כן. אבל יש עוד שאלה קטנה. מה הייתה מהות התשובה? מה הייתה מהות התשובה? ואם צריך לסכם כל התשובה במהותה, מה הייתה מהות התשובה? מהות התשובה היא, תנסה לחקור למה בן אדם לא רוצה, מה הוא כן רוצה, קודם כל, את מה הוא לא רוצה תעיף, תיתן פתרון, ואת מה הוא כן רוצה, תחבר לדבר שאתה רוצה שהוא יעשה. אוקיי. משהו קטן, אתה רוצה שהוא קטן, אם אני מסתכל נגיד, על עצמי, אני אז נגיד, הבן אדם הזה ספציפי שאני מדבר עליו, אז מזכיר לי מאוד את עצמי לפני כמה שנים. שבאמת, אני מרגיש... מזכיר בצורת התנהגות, אבל לא בהכרח במערכת השיקולים. יכול להיות שזה שיקולים אחרים. יכול להיות שזה אותו צורת התנהגות, אבל שיקולים אחרים. כי יש המון סיבות אפשריות לעשות את אותו פעולה. אבל אם אני רואה את זה בכל תחומי החיים, שבן אדם לא פתוח לדברים, אבל ברגע שהוא נפתח למשהו מסוים, אז אתה רואה כמה זה מעשיר אותו. כמה זה כאילו משפר אותו כבן אדם. אז מה אתה בא לומר בזה? אני בא לומר שאני רוצה... תראה עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם. אתה צריך לבדוק מה מהות ההתנגדות. אני אתן לך דוגמה. יכול להיות להגיד בן אדם שהיה בכל מיני מפגשים אחרים,